שלום. יש לפעמים בתפילה דברים מרומזים מאוד עליונים. אחת הדוגמאות זה המילה עין שמופיעה במקום אחד, אני חושב, בכל התפילה כולה, אבל במקום אחד היא מופיעה 3 פעמים. וזה בתפילת לעולם יהיה אדם, ממש בתחילת התפילה, שאנחנו אומרים על כל הגיבורים כעין לפניך, ובהמשך אנחנו אומרים, מותר אדם מן הבהמה עין כי הכל עוול, ובהמשך לכל הגויים כעין נגדך. 3 פעמים בקטע קצר אחד, להדגיש שאם אתה מתבונן על היקום, על האין סוף, על אין סוף חוכמה, אבל אין סוף מרחב, אתה קולט שאנחנו באמת בקושי גרגיר, כלום. אז למה אנחנו מתפללים? כאילו, מה בכלל קשר בינינו לבין האין סוף ברוך הוא? התשובה היא, האהבה הגדולה שהשם אוהב אותנו, האהבה הגדולה שהוא אוהב אותנו, השמחה העצומה שהוא שמח בנו. ואתה אומר, אבל למה הוא שמח בנו? מה הוא אוהב אותנו? מה יש בנו כל כך? אז יש פסוק אומר, והחוכמה מאין תימצא. אמרו חכמינו, מעל החוכמה, מה יש? מקום שנקרא עין. מה פירוש עין? זה לא עין, זה הכי יש שיש. התשובה היא שבעינינו, זה מעל החוכמה שלנו, אנחנו לא מבינים אותו. ומהמקום הזה השם אוהב אותנו. איזה שמחה, תחשבו על זה. למעלה מהחוכמה, במקום הכי עליון, הכי נשגב, שפע החיים, מקור הברכה, משם, משם האהבה הגדולה והשמחה שהשם אוהב אותנו. וקודם כל זה ממלא אותנו הרבה שמחה. ודבר שני, זה חשוב להבין, שגם התפילה היא לאין סוף, ומשום ספירה. זובח לאלוקים מוחם, בלתי להשם לבדו. אתה מתפלל לשם, משם השפע, אליו אתה מתפלל. אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו.